אבל אני בכל זאת שומר לעצמי את הזכות להסתכל על היסטוריה ארוכה יותר. הציונות תובעת את זכות השיבה אחרי 2000 שנה, אבל היא לא מסוגלת לראות, אני לא מדבר על הכרה, לא מסוגלת לראות את הצעקה של האנשים שאומרים, אנחנו רוצים לחזור אחרי 50 שנה. וכדי להבין את מה שהם עברו אז, מספיק לקרוא את השירים של מחמוד דרוויש, את הילד ששואל את אבא שלו, לפני שהם מגורשים או בורחים מהבית, בעיניי זה לא חשוב. לאן תיקח אותי, אבי, אל צד הרוח בני, והם יוצאים מהמישור בו בנו חיילי נפוליאון גבעה לאיתור צללים על חומת עכו העתיקה. אומר אב לבנו, אל תירא משריקת הכדורים, הצמד לאפר ותנצל, עוד ננצל ונעלה אל ההר שבצפון, ונחזור כאשר ישובו החיילים לבתיהם במרחקים. ומי יגור בבית אחרינו, אבי? יישאר על כנו כפי שהיה בני. טוב, הרבה אופטימיות. בסוף הילד שואל, מתי אבי? מתכוון, מתי נחזור? ואבא אומר, מחר, אולי בעוד יומיים, בני. אבל כמו שאנחנו יודעים, היו הרבה מחרים מאז, והם לא חזרו, והם עדיין במחנות הפליטים. למה עזבת את הסוס לבדו? שואל הילד את אבא שלו. והאבא עונה את התשובה הנפלאה כל כך שרק משורר כמו מחמוד דרוויש יכול. כדי שיהיה חברה לבית, בני. הרי הבתים מתים כשדייריהם נהדרים. זכות השיבה זה המודחק של החברה הישראלית. מ-48 בעצם. כולם יודעים שזה היה שם, ואיכשהו במנגנון שהוא באמת מסובך, והוא מרתק מבחינה תרבותית, הישראלים הצליחו פשוט למחוק מהתודעה את העובדה שחיו פה אנשים שרוצים לחזור לבתים שלהם, ושזה לא היה נורא מזמן, זה בסך הכל 50 שנה. זה מבחינתי שיבתם של פליטי 48 למקומותיהם. כאשר רוב רובם עזבו בגלל שגיאות איומות שהמנהיגים שלהם עשו ב-48 וב-47. תהיה הרס של מדינת ישראל משתי בחינות. א', הרס פיזי. שני העמים האלה לא בשלים עדיין לחיים ביחד. והדבר האחר הוא שזה יהיה הרס ישראל כדמוקרטיה. משתי סיבות. א', הישראלים לא יתנהגו אל הפליטים שיחזרו באופן דמוקרטי. וב', אני לא מאמין שישראל שבה יגורו פליטי 48 והישראלים ביחד, תהיה המדינה הערבית הראשונה שתחליט להיות